ובשביל זה הוא בא לעולם וקרב את העולם להשם יזבח ולתורה. והפך את העולם, לעשות את העולם מחדש. כי עכשיו העולם אין אילון, אין חיים, בלי אמונה, בלי התורה, אין לנו שום חיים. והעיקר החיות שלנו הוא דרכי התורה, דרכי האמונה. ובכל העולם אנחנו חייבים מזה. יש מינים שונים. יש כיתות, וכל אחד יודע שהוא רוצה ברח לעולם, הוא יתקן את העולם. מי צודק? מי שמאמין ברבינו רב נחמן, שהוא גילה לנו שאנחנו צריכים אליו. מי שרוצה לנוצר מהכפירות ומהשקר והטומאה הזה שיש עכשיו בעולם, אז אין לו תלת מוח. יש לו רק הטבע שכאלה והטבע. והטבע הוא רבינו רב נחמן. הוא גילה שפלא כמונו עדיין לא היה בעולם מיום בריאת העולם. והוא עולה על כל העבודות, על כל הצדיקים שהיו, ושום צדיק, שום גדול, לא יכול לעזור לנו, לקרב אותנו להשם יזבח ולתורה, רק הוא לבד.